מטורף. זה אחד לאחד. ברור. דוד שלי מספר אחד בתחום. תראה, אפילו את החלק השבור שחזר. זה מלך. אבל אנחנו צריכים לצאת כבר. בדקת? זה המספר של הרכב. אתה יודע מה לעשות. אה? יפה לך בלי הפנים. יאללה, בוא. יאללה, אנחנו ממהרים. תביא את הטבעת. זה הזעקה שלך? מה? מה זה? לא, אני לא מאמין. בוא, בוא, בוא. גבר, תוריד את הידיים! בוא, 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 בוא. מה הוא לא? מה לי זה? זוז, זוז, רגע, זוז. ילד! ילד! רפי שיחק אותה. מהר, אז פן חוזר. שנייה. אדם, נו. איך לא תפסת אותו, תגיד לי? ברח לי מהידיים, יש לו מזל, תאמין לי. ילדים בשכונה הזו מקולקלים. טוב, טוב, יאללה, אנחנו מאחרים, תביא את הטבעת. למה המגירה לא נעולה? אני פתחתי אותה, נו. עכשיו אתה באמת דימנטי, אה? אני זוכר שפתחת את הממול פעם אחת. נו, מה הוויכוח עכשיו? אני לא מבין. תביאי, תראה מה הטבעת שם, נלך. יופי, נרגעת? אפשר ללכת עכשיו? יאללה, בוא, נו. בוא נעזור שלא נחיל את הטיסה שלנו. כן. רגע, איפה המפתחות? רגע, המפתחות. איפה אני יודע? מה המפתחות עכשיו? נו. הנה. בוא, יאללה. צ'קי, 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 שסבתא שלי לא תשמע. זוז. אז ככה נראים 3 מיליון שקל? למה, מי אמר לך שהיא שווה ככה? בכתבות על השוד היה כתוב. בטח היום זה אפילו יותר. דבר ראשון, אני קונה טוסטוס. קודם תוציא רישיון, יא טמבל. להוציא 1,000 רישיונות. טוסטוס, קטנוע, סירת מנוע, מה שאתה רוצה אני אוציא. אתה יודע למה? למה עוד דקה אני מיליונר. קודם צריך למכור את הטבעת הזאת. וזה לא יהיה קל, כי זאת סחורה גנובה. בסדר, בסדר, תן לבן אדם לחלום. מה קרה, ממי? הבאתי לך פה אוצר, למה הפרצוף שלך ברצפה? מה עם הסרטון של מורי? מה איתו? אתה צריך להודיע לאלה שהטבעת אצלך, שתבוא לראות אותך מוחק את הסרטון. בסדר, לא דחוף, אפשר מחר. מסכנה, היא לא שינה בלילות בגלל אח שלה. מגיע לה לדעת שהכל נגמר. בסדר, ממי, אם זה כל כך חשוב לך, תתקשרי אליה, שתגיע.